שלום, רציתי להראות לכם איך מבצעים גיבוי בוואטסאפ. אז בסך הכל לוחצים על וואטסאפ. אוקיי. עוד שנייה. לוחצים שלוש סימנים, עושים הגדרות, צ'אטים וגיבוי צ'אטים. והגיבוי היה ב-2 בבוקר האחרון. אני מגבה כל יום גם דרך סלולרי או וי-פיי, תלוי איפה אני נמצא, ואני עושה גיבוי. כרגע מה שוואטסאפ עושה זה מגבה את כל ההודעות שלי, אוקיי? אצלי זה מוגדר כל יום, אבל עכשיו בוא נגיד קיבלתי הודעות מהבוקר עד עכשיו, ואני מפחד שהמידע הזה יאבד, אוקיי? אז אני כרגע מגבה את כל ההודעות לענן של דרייב, זה ללא הגבלת אחסון, מגבה את ההודעות, וככה כשאני אחליף טלפון, אז הטלפון הבא שלי שאני אוריד וואטסאפ, הוא ישאל אותי מאיזה חשבון להוריד את הגיבוי, וכאן החשבון שאני מגבה אליו נמצא פה, זה החשבון. זהו, זה מגדירים פעם אחת, עושים את זה, ווואטסאפ פשוט מגובה לכם לטלפון הבא. זה כלי מאוד חשוב, מאוד מאוד שימושי היום, וחשוב לעשות את זה על בסיס יומיומי, אחרת הרבה מידע יכול ללכת לאיבוד. אז שמחתי לעזור למי שהיה צריך עזרה כלשהי בעניין הזה. זהו, שיהיה לכם יום מקסים, ואם אתם רוצים עוד נושאים שאני אכתוב עליהם, או יקליט אותם בטלפון, איך עושים דברים, אז אתם כמובן יותר מוזמנים להגיד לי. להתראות.